היי לכולם ביום שישי שמח! אומייגאד, אני הכי מתרגשת בעולם! אני יודעת על חלקכם עבר יום לא כל כך משהו, היום הראשון ללימודים, חוזרים לשנת לימוד חדשה, אני יודעת שזה לא הכי כיף, גם אני חוזרת לשנת לימוד חדשה, אבל כדי להמתיק לכולנו את השנה הקרובה של הלימודים, סתם בלי קשר, אבל לקראת החגים הקרובים, יש לי משהו ממש ממש מגניב להראות לכם, שמתפתח בסופו של דבר למשהו עוד יותר מגניב שאני אגיד לכם, בקיצור, יש לי המון חדשות ממש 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 מרגשות בסרטון הזה, אז בואו נתחיל. אני מניחה שהצופים שלי שנגיד צופים בי בחודשים האחרונים, מאז אין לי מושג באיזה חודש השקנו את זה בהתחלה, נראה לי באפריל, אם אני לא טועה, לא בטוחה. אבל אתם יודעים שאני השקתי קולקציית נרות ביחד עם ספרינג. רצינו בהתחלה להשיק נר בריח אחד, לא הצלחנו לבחור, בחרנו שלושה. נרות אזלו מהמלאי תוך שבוע, ראינו שיש הרבה יותר ביקוש, החלטנו להגדיל את המלאי של הנרות, החלטנו להרחיב את המלאי מלא רק נרות אלא גם body splashes וגם מפיצי ריח. אני לא אחפור על הכל, כבר יש המון סרטונים שמסבירים על זה, אני אשאיר לכם לינק בתיבת המידע להכל, למה שתרצו לראות, עם הפרטים על הכל, מה הם סוגי הריחות, כל דבר שיש, מה שתרצו לראות. אז אני ביחד עם ספרינג החלטנו לקראת תקופת החגים אומנם לא להשיק מוצר חדש, אבל להשיק בשבילכם אופציה לתת מתנה ממש ממש יפה לחבר, חברה, בן משפחה, אימא, מישהו שמאוד אוהב ריחות, מישהו שירצה לקבל בעצם מארז שיש בתוכו את הכל. המארז בעצם מגיע עטוף בסרט כזה שקשרתי אותו יותר מדי חזק, אופס, ארוז באריזת מתנה, וזה מעט כבד אז תסלחו לי כי הנרות פשוט הם מאוד מאוד כבדים. בפנים יש מין בנייה כזאת, מין רמפה כזאת שבתוכה בנויים כל המוצרים מאותו ריח. בעצם אנחנו השקנו שני סוגים של מארזים, זה המארז בריח פיצ'ז אנד קרים, מאחוריי אתם יכולים לראות שיש פה אחד של פיצ'ז אנד קרים ואחד של קלרפול בלום. בעצם יש רק שני סוגים של מארזים, לגמרי רואים את המיקרופון שלי שמופיע בתוך הפריים, נכון? לא יוצא מארז מהריח של הרוסטד מרשמלו, בגלל שמהרוסטד מרשמלו בעצם החלטנו לא להוציא את הבאדי ספלאש, פחות התחברתי לריח שלו, לא אהבתי את הריח שלו כבאדי ספלאש, אני מאוד אוהבת אותו כמפיץ ריח וכנר, אבל אני חושבת שפשוט על הגוף הוא פחות מתאים, אז לכן גם אין מארז שלו. אבל כן יש שני מארזים אחרים, מארז של פיצ'ז אנד קרים ומארז של קלרפול בלום. בתכלס אם מחשבים את המחירים של שלושתם זה יוצא 142 שקלים, ואז אם עוד מוסיפים את כל האריזות והמתנות והקופסאות וכאלה זה יוצא יותר כסף, אבל לכבוד החג ולכבוד המארזים ולכבוד זה שקונים את הכל בקיט, זה בעצם מגיע במחיר שהוא במיוחד לכבוד המארז. מחיר המארז הוא 129 שקלים לכל המוצרים. ההודעה השנייה ממש משמחת, חכו, גם אחריה יש עוד, יש מלא דברים מגניבים בסרטון הזה. נניח את זה כאן כי היד שלי מתה, הנרות האלה הם הדבר הכי כבד ביקום. ההודעה השנייה המשמחת היא שבעצם בשבוע הקרוב, מימים ראשון עד חמישי, אני הולכת להיות במפעל של ספרינג כל יום, להתייצב שם כאחרון העובדים משעה 8:30 בבוקר. בתוך המארזים האלה הולכת להיות גלויה של תמונה שלי ביחד עם המוצרים, שכל מי שיזמין מארז כל הזמן, גם אם זה יהיה עוד אלפי שנים מעכשיו, הוא יקבל את הגלויה שלי בתוך המארז. אבל בשבוע הקרוב, מי שיזמין בעצם עד יום רביעי, כי אני הולכת להיות בספרינג עד יום חמישי, אז זה בעצם עד יום לפני זה, מי שיזמין את המארז עד יום רביעי, אני בעצם הולכת לחתום לו על הגלויה שלו. יהיה לכם אופציה באתר גם להוסיף כזה, אם לצורך העניין אתם קונים את זה מתנה לחג, לכבוד חברה, לכבוד אימא, לכבוד הבת שלך, לכבוד משהו כזה, אז יהיה אופציה באתר להוסיף שאת רוצה להקדיש את המארז בשביל השם ככה וככה, ואז אני אדע עבור מי אני חותמת. בעצם מי שתזמין מתנות ככה לקראת החגים עד יום רביעי, תקבל את המארז שלה גם חתום על ידי, אני אסגור את זה, אני אעשה הכל. זאת אומרת, אלה יהיו מארזים שעברו תחת הידיים שלי, אני אהיה שם, אני אהיה עובדת מצטיינת בספרינג, I'm telling you. סיימתי לצלם את הסרטון ואז נזכרתי בזה שלא אמרתי תאריכים, ובטח יהיו אנשים שיראו את הסרטון לא ביום שבו אני מעלה את הסרטון, אז אני אגיד לכם בדיוק עד איזה תאריך. הסרטון עולה בתאריך הראשון בספטמבר, זה יום שישי, ובעצם אני הולכת להיות במפעל של ספרינג עד השביעי בספטמבר, שזה יום חמישי, אז כל מי שיזמין עד השישי בספטמבר, אני הולכת לחתום על המארז שלו. סבבה? בסדר, כולם מפריעים לי באמצע הסרטון. היי, תקנו את המארז!
פרדי, את לא יכולה להפריע גם. ההודעה האחרונה והאולי הכי משמחת יותר מהכל הוא שמבין כל האנשים שיקנו עד לחג ראש השנה, זאת אומרת כל מי שיקנה את זה כמארז חג לחג הקרוב, אז מתוכם יוגרלו 5 אנשים, 5 אנשים שקנו את המארז, שבעצם הולכים לזכות במפגש אישי פרטי איתי במין סוג של יום כיף כזה. הוא יהיה ממש ישר לאחר ראש השנה, וזה הולך להיות מפגש שלי יחד עם עוד 5 אנשים, ככה שזה יהיה מצומצם ויהיה לנו זמן ממש לשבת ולדבר ולנהל שיחות, ואני אוכל להכיר אתכם ממש. זה בערך אחד הדברים שכאילו אולי הכי הכי מרגשים אותי, שסוף סוף יש לי אופציה לפגוש ממש מקבץ קטן מכם ולהכיר אותו ממש טוב וכמו שצריך. זה כאילו אחד הדברים שהכי בא לי שיקרה כבר בעולם, אני לא יכולה לחכות לזה. אני מקווה שלא שכחתי שום דבר. דיברנו על המפגש, דיברנו על זה שיש מארזים לפי 2 סוגים של ריחות, דיברנו על החגים, דיברנו על זה שיש לזה מחיר מיוחד, דיברנו על הגלויות, דיברנו על זה שאני הולכת לחתום על גלויות. אגב, אני בטוחה שרובכם ראיתם בערוץ הוולוגים שלי, אני החלטתי לחזור לאחרונה קצת יותר לוולוגים יומיים, אז נראה לי שגם במהלך הימים שאני הולכת לנסוע לספרינג כל יום, ואני אהיה שם, נתייצב במפעל כל יום ב8:30 בבוקר ויתחיל יום עבודה, אז אני הולכת להביא את המצלמת וולוגים ביחד איתי, ואם אני אצליח, תחזיקו לי אצבעות, אני הולכת לעלות וולוג כל יום מהימים האלה שאני נוסעת לספרינג. זה ממש ממש מרגש אותי וזה ממש מגניב אותי, כי בפעם שעברה שהייתי שם ממש התחרטתי על זה שלא תיעדתי את זה. בעצם בפעם האחרונה שנפגשנו שם הייתה הפעם שהוצאנו את המפיצי ריח והבאדי ספלשס, והיה את כל העניין עם הבאדי ספלש בריח של הרוסטד מרשמלו שפחות אהבתי אותו. עכשיו בגלל שספרינג זה מפעל שהכל שם בעבודת יד, את הכל מכינים אנשים, זאת אומרת שאתם קונות מפיץ ריח ויש בתוכו קונחיות או נצנצים ודברים כאלה, זה אנשים פיזית סופרים את הקונחיות ומכניסים אותם לתוך הכלי. אז היה ממש ממש מגניב בעיניי שאמרתי שאני פחות מתחברת לריח של הרוסטד מרשמלו על באדי ספלש, אז אמרו טוב אז בוא ננסה משהו אחר, ועל המקום ניסו ליצור משהו אחר וניסינו ככה למצוא כל מיני דברים. בסופו של דבר החלטנו באמת לא להוציא את הבאדי ספלש, אבל כל החוויה עצמה של לראות ולנסות את הדברים החדשים זה משהו שהוא בעיניי חבל לי שלא תיעדתי את זה, ובגלל זה החלטתי שאת הימים הבאים שאני הולכת להיות בספרינג אתם הולכים לבוא ביחד איתי, אז מי שירצה לראות את זה כמובן שמוזמן ללכת לערוץ הוולוגים שלי והכל יהיה קיים שם. אלו המארזים החדשים שלי ושל חברת ספרינג, אני ממש ממש מקווה שאתם נהנים מהשיתוף פעולה הפורה הזה שלנו. אני מקווה שאתם, מה זה אני מקווה? אני יודעת, אני מקבלת ממכם כל כך הרבה הודעות וכיף ואהבה ותגובות כל כך חיוביות על כל המוצרים, ואני ממש ממש שמחה שאני ככה מנסה ומצליחה לפגוע בטעמים ולרצות אנשים ואת מה שהם אוהבים להריח וליהנות איתו ולהתפנק איתו. אני חושבת שבדיוק כמו שיוטיוב בשבילי איזה שהן כמה דקות שלבות ורגועות בסוף היום כזה לראות לפני שהולכים לישון, אז ככה גם נרות ריחניים בשבילי וככה גם מפיצי ריח בשבילי, כאילו שבאמצע היום סופר מעצבן אתה נכנס לחדר ויש ריח מהמם וזה משהו קטן שמעלה לך חיוך, ואני באמת לא יכולה לתאר משהו שיותר יהלום את הערוץ שלי ויתאר את הערוץ שלי בשיתוף פעולה הזה שאני עושה עם ספרינג עכשיו, כי הוא מסב לי כל כך הרבה אושר, ולקרוא את התגובות שלכם זה עושה אותי כל כך שמחה וכל כך מאושרת, ואני רק רוצה להגיד לכם פשוט ממש ממש תודה, כי שום דבר לא היה יכול לקרות בלעדיכם. אל תשכחו ללחוץ על הפרצוף שלי ולהירשם לערוץ שלי כדי לראות את שאר הסרטונים שהולכים לעלות לכאן. כמובן שפלייליסט על הכל הולך להיות למטה בתיבת המידע עם התיאור של כל הריחות ושל כל מה שיש בקולקציה. כל הוולוגים הולכים להיות בערוץ הוולוגים שלי, לינק אליו גם יהיה בתיבת המידע, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.